שונא את המסכה, אז אני אוריד אותה. אני אוריד אותה לגמרי. רק לרעיון. שר, קדימה או אחורה? מה זה אומר? נראה לי קדימה. קדימה? כן, תמיד. זה משחק ראשון. נכון. לא, שני. הייתי בספיידרס כבר. זה השני שלי. הרבה יותר גדול, הרבה יותר משמעותי, הרבה יותר כבד, מה שנקרא. הדבר הזה זה קורס מזורז למשחק, באמת, זה הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. זה כמות חומר של עצומה, ופשוט זורקים אותך למים ויאללה, תתחילי. לא רק את עשית משהו ראשוני השבוע, גם תקווה דגמנה. מה את חושבת על התמונות? אני חושבת שיצא מהמם. ראיתי את כל ההשוואות האלה שלפני, אחרי, אני בטוחה שזאת לא היא, ואני עשתה עבודה מהממת, ו... קרה לך גם תקריאות עם פוטושופ שכזה לא אהבת את הריטושים, או ששינו את איך שאת נראית? לא, לא יצא לי דבר כזה. אז זה תמיד קרוב למציאות. כן. ויצא לך הרי לחוות ביקורות הרי הפוכות ממנה, זאת אומרת שאת רזה מדי, או שכאילו דיברו על הגוף שלך, זה בטח לא נעים. זה לא נעים, ברור שזה לא נעים, כבר נראה לי חרשנו את הנושא הזה כאילו ברמות, נהיה בלגן לא נורמלי על הדבר הזה. לא נעים, אני נולדתי ככה, להשמין הלוואי, באמת, אני עושה הכל בשביל כאילו לעלות, זה הגוף שלי, זה כמו שזה הגוף שלה. הגוף שלי. אני חושבת שהיא יפהפייה, כן? היא מקסימה והיא עוצמתית והיא אישה חזקה ושתמשיך באמת בשלה. טוב, הזוגיות שלך ושל יור כבר זה רשמי. אני לא הצהרתי על שום דבר. אולי זה מהצד שלו. אני לא הצהרתי על שום דבר. אני, את יודעת, יצאתי עם מישהו. את יצאתי עם מישהו? כן. את רואה? אבל אני הכרזתי על זה באופן רשמי, מה מונע מכם כאילו לצאת עם זה לאור כאילו באופן הכרזתי כזה? זה פשוט כאילו, תנו לי רגע. תנו לי רגע, די, תפסיקו לחוץ עליי, כאילו תנו לי רגע, אני, כשאני אדע, אני אדע, ואני... מה זה כשאני אדע, שאני אדע? די, לא יש עוד שאלות על זה, זה מה יש, זו תשובה שלי כרגע, אם אני ארצה, אז אני אגיד אחרת. אז ליאנה איון, מה קורה? ספרי לנו על התפקיד שלך בסדרה. אוקיי, אז אני משחקת את בת השוטר בעצם, דנה ארגמן, שעדה לרצח, וצריכה להיכנס לתוכנית. כולם מפציצות אותנו בשאלות, מה עשית, מה קרה? כאילו, את תמיד היית מהממת, אבל שינית משהו? קודם כל, זה מאוד מחמיא לי. אני חושבת שבמהלך השנים התחלתי להיות קצת יותר באוור לגוף שלי, לאיך אני נראית, מה מחמיא, מה פחות. ירדתי במשקל, ובאמת הרבה בנות שואלות. אבל... אולי בגיל 60. מה, תעשי אולי בגיל 60? לא, נראה, אולי בגיל 60 זה יבוא לידי שימוש, או כזה 70. עד אז, אין. כן, כי אומרים שצריך להתחיל כזה בגיל 28, 27. לא יודעת. כל אחד שבאמת, שיעשה מה שטוב לו, איך שהוא רוצה, אני אחכה עם זה קצת. לגמרי, אז את פחות מתחברת לזה. כן. כאילו, אני פחות רואה את זה ככה פשוט. תספר על הדמות שלך בסדרה. אני משחק את רונן, הוא במאי ההצגה בתיכון של כל הצעירים היפים והמוכשרים והמוכשרות. הוא מתחיל להסתבך בפרשייה מאוד רצינית שקשורה אליה הדמות הראשית, דנה, דנה איון. וזהו, סדרה מעולה. אני לא יכול לספר יותר מדי על התפקיד שלי, כי זה סדרת מתח לילדים, אבל עדיין סדרת מתח. היית אמור להתחתן לפני הקורונה, במרץ. מה קורה עם זה? מה קורה עם זה? אנחנו קבענו תאריך חדש ואנחנו מחכים לעשות save the date, אבל אנחנו נחכה לראות מה קורה עם ה-so-called גל שני לפני שאנחנו נמשיך. מקווה שזה יקרה כמה שיותר מהר והקורונה הזאת תעוף מהחיים שלנו כמו שהיא נכנסה. לגמרי, טוב, אז קיבלת כמה חודשי חסד כרווק, איך זה היה? ממש, שמע, תראו. פה אתה בא, אני ממש בזוגיות עם, כמו איש נשוי לחלוטין, יש לי אישה וילדה ו... שום דבר לא פוסח עליי, אל תדאגי.